היום קראתי את אחד המאמרים המוזרים ביותר בחיי. קראתי, וזה לא נתן לי מנוח. אני לא יודע אם להתרגז או לשמוח, איך להכיר את זה, מה לחשוב על זה. וזה תוכן המאמר. בהודו ישנם 300 אנשים שנשפטו להתעלות למוות. בהודו לא מוצא תליין. הם יושבים כבר 10 שנים בית הסוהר. אין תליין, אף אחד לא בוחן. מציעים 150 רופיות בת כל תלייה. זה לא עבודה קבועה. אין אף אחד שמתנדב. היו פעם תליינים, וגם תליין אחד שעבר ירש מאביו, אבל לא רוצה לשמוע על זה. הוא בכלל טוען, זה לתלות, זה אומנות, זה לא מקצוע. משאם אתה לא שם את הקשר במקום הנכון, אתה יכול לרסק את הראש וזה לא יפה, או שאתה יכול לא לתלות אותו, זה עוד יותר גרוע, נשאר תלוי באוויר, וצריך לשמן את החבל. קיצורו של דבר, הודו בצרות צרורות, אין לה תליין. אני חשבתי, זה גירה לי קצת את הראש, איפה קראתי על זה פעם אחרת באיזה מקום אחר, ונזכרתי שקראתי את זה בזיכרונות של היינריך היינה, שהיה צעיר, הוא התאהב בגרמניה בלונדינית, כחולת עיניים, יפהפייה, ממש אהב אותה, אפילו חשב להינשא לה. היא אמרה, קודם כל תכיר את משפחתי. הוא בא לבקר אותה, ומסתבר שאביה היה תליין מקצועי. על כל אדם שהוא תלה, הוא קיבל חרב בממשלה, נדמה לי זה 131 חרבות, כלומר הוא ביצע 131 תליות, לא מעט, והיינה ברח משם כל עוד נפשו בו. יפה יפה, אבל מקצוע כזה, הוא לא רוצה לשמוע. וחשבתי, בזה, אני לא יודע איך לאכול את זה, אף פעם לא קראתי מאמר כל כך מפורט, איזה 5 עמודים עם כל הפרטים, מכתונים וכדומה, באיזה גובה, באיזה עובי החבל. חשבתי בעצם שהעולם מתחלק לשני חלקים. כאלה שמקווים לתלות וכאלה שתולים תקוות. אני מכיר מדינה שמקווה לתלות את מדינת ישראל, את ארצות הברית, את מתנגדיה, והיא חושבת שהיא מתחילה לשלוט בעולם. ואני מכיר מדינות, אני כל כך שמחתי לקרוא שבהודו, שיש לה 1,200,000 או 1,300,000,000 תושבים, אין תליין. איך זה יכול להיות? אני מוכרח להודות, זה גם עורר בי הרבה הרצה להודו. שבין 1,200,000,000 אין תליין, זה משהו. ואני חושב, בסופו של דבר, העתיד הוא עם הודו, לא עם איראן. העתיד הוא עם אלה שתולים תקוות, ולא עם אלה שמקווים לתלות. ואז מתעוררת השאלה, במה לקוות? אדוני השגריר, אני קראתי שבאירופה מתחילות להיות בעיות, קודם הבנקים פשטו רגל, עכשיו מדינות מתחילות לפשוט רגל. יוון, בצרות צורות, היא חייבת נדמה לי 300 מיליארד דולר. ספרד על הסף. וכולם פונים ומבקשים, תן כסף, תן זה, תעזור, לצאת וכדומה. אני חושב שאם תולים תקוות, זה דבר לא נכון. אני חושב שלא צריך ללכת לבנקים, צריך ללכת למעבדות. שם צריך לתלות את התקוות. העתיד הוא בידי המדע. אני חושב שהמדע יותר חשוב מהכלכלה. אני חושב שקשרים מדעיים יותר חשובים מקשרים כלכליים. ואני חושב את זה גם על ארצות הברית. הייתה לי שיחה, כשהייתי עכשיו בדבוס עם לארי סמרס, הוא שאל לי דעתי, אמרתי לו, לא תשמע. אילו אני הייתי אמריקאי, לא הייתי הולך להשקיע בהקטנת הדפיציט. הייתי הולך להשקיע בהגדלת המדע. זה ייצור יותר מקומות עבודה. אגב, אם אתם רוצים כבר להקטין את הדפיציט, את הגירעון, הדרך הכי טובה זה למנוע בזבוז אדיר של כספים.
גם במים, גם באנרגיה. המים הזולים ביותר והאנרגיה הזולה ביותר היא זו שאתה חוסך אותה, לא משתמש בה. ישראל מומחית בחיסכון במים. אם אנחנו חוסכים 40-50% של המים, כאילו הכפלנו את המים בלי לעלות את המחיר. הוא הדין גם לגבי אנרגיה. נדמה לי שאמריקה מוציאה לשנה 603 מיליארד דולר לשנה על אנרגיה. וזה כי למעלה מ-300 או 320 מיליארד דולר זה ייבוא. הבזבוז באנרגיה הוא אדיר, אדיר. זה הדבר הכי טוב לחסוך, אתה לא צריך לפגוע באף אחד אחר. אני יודע שרק בתחום המחשבים אתה יכול לחסוך 40% של האנרגיה. סתם בזבוז. או המכוניות הענקיות האלה הגדולות. פעם המכוניות נבנו כדי לחבר יישובים. היום 70% מתושבי תבל חיים בערים. הבעיה היא תנועה בתוך העיר ולא בין הערים, ולא בין היישובים. ובזה גם ג'נרל מוטורס לפי דתי פשטה את הרגל. אילו היו שומרים, שומעים למומחה שלנו, שי אגסי, היו חוסכים המון המון כסף. שמתבזז לשאב. ולמה אני אומר את זה? כשאני מסתכל קדימה, נאמר לעשור הבא, ל-15 השנים הבאות, דעתי היא שתהיה התפרצות מדעית חסרת תקדים, שכל מה שראינו עד עכשיו הוא כעין וכאפס, לעומת מה שיהיה בעשור הבא. התפרצות מדעית שאנחנו אפילו לא מבינים את עוצמתה, את היקפה, את עומקה, את גדולתה.